אז השבוע החם והלך הזה נפתח דווקא בבשורות טובות. ערוץ היוטיוב שלי שמוקדש לקולנוע וחפירות ולרלורים וכל מה שקשור לסרטים הגיע ל-1,000 מנויים, שזה מאוד מרגש. ועשיתי סרטון מיוחד שבו עשיתי רנקינג של כל סרטי הבמאי ג'ון קרפנטר, הבמאי האהוב עליי. בסרטון הזה, שהוא ארוך וחופר במיוחד, ציינתי גם שקרפנטר הוא בשנים האחרונות גם מוזיקאי במשרה מלאה ואחד המוזיקאים שאני יותר נהנה לשמוע. אז אמרתי, בוא נעשה שנייה רנקינג קצרצר מאוד של האלבומים. כולם מעולים, שלא יהיה טעויות. אבל הנה רנקינג בכל זאת. אז הכי פחות, והוא עדיין מעולה, זה האלבום האחרון, Lost Themes Noir, מוקדש יותר לעולמות הפילם נואר וסרטים אפלים ודרמטיים יותר, אחלה אלבום. האלבום השלישי שלו הוא הבא ברנקינג. הסיבה שהוא השלישי היא פשוט כי הוא בגדול עושה את כל מה שהשניים הקודמים עשו, והוא לא מחדש הרבה, אבל הוא עדיין פנטסטי. השני ברנקינג הוא דווקא האלבום הראשון שלו, אלבום הבכורה הרשמי שלו בתור מוזיקאי, פיצץ לי את המוח כשהוא יצא, אבל עד כה, הטוב ביותר שהוא הוציא עד כה, הוא דווקא Lost Themes 2, שהוא פשוט בעיניי באמת, באמת, מאסטרפיס מדהים של סינת'וייב ורוק ומה שאתם לא רוצים, והכל בסטייל הייחודי של קרפנטר. אני אשכרה יכול לראות בעיניים שלי את הסרטים שהשירים האלה נכתבו עבורם, למרות ששוב, הסרטים האלה לא באמת קיימים. אז זה היה רנקינג קצר מאוד של אלבומי ג'ון קרפנטר, במאי מדהים, הכי אהוב עליי בכל הזמנים, ביחד עם סטיבן ספילברג. תודה.